איזה עסקה? אה? עם מי אתה רוצה לסגור עסקה איתי? לא, אני לא איתך. אז מה אתה רוצה ממני? תעזור לי. במה? כמה אחוזים אתה נותן? 100. לי? מה זה לך? אמרת שאתה לא תקשיב, אתה אמרת אני רוצה לסגור עסקה. כן. שאלתי אותך איתי, אמרת לי לא. אז אמרת לי, אז מה אתה רוצה? אמרת שאתה רוצה עזרה. נכון. צריך לתת אחוזים, אני אומר לך, אני צריך לסגור עסקה עם מישהו, צריך לתת אחוז מהעסקה, לא? ככה זה עובד. כמה אחוז? 100%. לי אתה נותן 100%? גם לך. אוקיי, אני רוצה חוזה חתום. מה נסגר איתכם? את רוצה לדבר איתו? למה את לא רוצה לדבר איתו? לא, להקשיב לך מדבר איתו. רוצה להקשיב לי מדבר איתו? אז למה את מדברת איתו? שאלתי למה הוא רוצה... ולמה שאלת אותו? מה האמת? למה שאלת אותו? למה שאלת אותו? כן. טעות. לא, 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 אין דבר כזה, טעם, צריך לברר את זה. וריד, זה וריד, זה חשוב. מילוי, מילוי של רגע. אז את לא כל כך רוצה לשמוע מה אני מדבר איתו, חשוב לך להציע לו קוסטה. אני יכולה לעשות כמה דברים בזמנים. אז למה את מפסיקה לדבר איתו? תמשיכי לדבר איתו. זה לא מפריע לזה. אה, רק בשביל את מפסיקה לדבר? אוקיי, טוב. הלאה, כן, איזה עסקה אתה רוצה? טוב, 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 יאללה. איזה עסקה אתה רוצה? לגמור עם הסבל לחלוטין. איזה סבל? רוצה לגמור איתו? כן. גברת איתו. לא מספיק. למה לא? לא מרגיש אותה. איך אתה רוצה להרגיש? מה אתה רוצה להרגיש? לא הבנתי. אתה מבין שאם תגמור עם הסבל, לא תרגיש שגמרת עם הסבל? אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? אם תגמור עם הסבל, אז לא תדע יותר מה זה סבל. אם לא תדע מה זה יותר סבל, איך תדע שגמרת עם הסבל? קובל עליה. אוקיי, אז גמרת עם הסבל. קובל עליה לגמור עם הסבל ולא לגמור עם הסבל. אז הנה, גמרת עם הסבל. אז יום הטוב בסבל? גמרת עם הסבל. אז זהו. עסקה טיעון קטנה פה. אה? עסקה טיעון קטנה. לא, מחכה שיצא הזה כבר. לא מחכה לכלום. מה אתה רוצה? לא מחכה. מה אתה רוצה? הדייג, הדייג. טוב מאוד. להפסיק לחשוב כל הזמן. אתה רוצה להפסיק לחשוב? להפסיק לחשוב? להפסיק לחשוב מחשבות מטרידות. וזה נקרא לסגור עסקה? משפט אחר? לא, אני שואל, אתה אמרת אתה רוצה לסגור עסקה. קודם אמרת אתה רוצה להפסיק את הסבל. עכשיו החלפת לי להפסיק לחשוב. זה אותו דבר. מה? אותו דבר. אותו דבר? לך לים, זה אותו דבר. תן לי בדיוק, מה אותו דבר? אל תחליף לי שמות. מה אתה רוצה? תגיד לי, מה, אתה לא יודע מה אתה רוצה? זה עוד יותר בעיה חמורה. איך אתה מצפה להשיג משהו אם אתה לא יודע אפילו מה אתה רוצה? רק עכשיו נזכרת לבדוק מה אתה רוצה? יש לי שאלה, אתה יודע מה אתה רוצה? אני יודע מה אני לא רוצה. מה אתה רוצה? מה אתה לא רוצה? אני לא רוצה מה שאני חווה כרגע ביום. למה אתה לא רוצה את זה? כי זה מה יקרה. אז מה הבעיה? אני לא רוצה. למה לא? אני מרגיש שזה כבר מגיע לסף מסוים שאני לא יכול לשאת אותו. אז מה הבעיה? אם אתה לא יכול לסדר אותו, אז אין בעיה, אז אתה לא נושא אותו. שאני לא מצליח לעשות את זה בכל עצמי, לא מצליח. אבל אתה לא יכול לסדר אותו, מעצמו הוא נופל. מה יקרה אם תנסה להרים משקל שאתה לא יכול לסדר אותו? ייפול. עם האחול. אתה אמרת שאתה רוצה לסגור עסקה? מה אתה רוצה עכשיו? תסביר. תגיד לי, מה זה? מה זה? שם, מה זה? איך קוראים לזה? זה או זה? זה, זה. כן. לא, הצבעתי לשני. תמונה. על האצבע שלו. על האצבע, לא? מה אתה רוצה? מה, לא מבין אותך. זה ברור לך מה זה. רק היה לך התלבטות עם זה או זה. על מה אתה רוצה? אתה לא יודע מה אתה רוצה.
אתה נראה לי סערורי. אתה הולך בעולם ואתה לא יודע מה אתה רוצה. אתה רק יודע לקטר, לא רוצה, לא רוצה. מה אתה כן רוצה, אתה יודע? אתה מבין את הבעיה? אני, היה לי ברור מה אני רוצה. היה לי ברור בדיוק מה אני רוצה, וקיבלתי בדיוק את מה שרציתי. מה רצית? היה לי ברור שאני רוצה להיפטר מתחושת החיסרון. היה לי ברור שכדי להיפטר מתחושת החיסרון, אני חייב להיות מסוגל לחשוב על דבר היפוכו. היה לי ברור בדיוק מה אני רוצה, והיה לי ברור בדיוק מה אני צריך. עכשיו השאלה איך מגיעים לשם, וגם זה היה לי ברור, ועשיתי וקיבלתי. היה לי ברור שנמאס לי לחוות חיסרון. איך היה יכול להיות לך ברור? עשיתי חיפוש, עשיתי מחקר, ישבתי, בדקתי, עד שגיליתי. כן, אבל אתה לא יכול להיות ברור 100% עד שאתה... טוב, הנה הוא עם ההתחכמות שלו. רגע, נכון? אתה בטוח ממה שאתה שואל? אז למה אתה שואל? אז למה אתה מציג? זה אחד שמבקש סתירה, תן לי, תן לי. שואל, לא רוצה, תן לי. לא, הביא לי אותו מאחור, הביא לי בוטט, ושם לי מראה בדיוק על אותו צ'יר. מה זה, שאלת, הפניתי אליך חזרה. אתה חבל, אני קופץ, אתה עושה לו... אני לא יודע שהוא יודע שהוא עושה את זה, אם אתה לא היית אומר לו את זה, הוא לא היה עושה, לא היה אומר לו את זה. מה? אתה מהאגף, יש לך מה להוסיף? מה אתה? אתה חכם בזכות זה שהוא אמר לך שאתה חכם. ברור. זה שהוא אמר לך, הפניתי את המראה, אז אמרנו, וואלה, הפניתי את המראה. וואלה, אתה אומר, וואה, כל הכבוד. עכשיו תבין מה קרה, תעקב. אני השתמשתי מה שאתה אמרת נגדך. נכון. כי אם היית אומר כן, אז הייתי אומר זה בטוח. אם אתה אומר לא, אומר לך, למה אתה שואל? עכשיו, הוא לא ראה שעשיתי את זה. ואז אתה אמרת שהראיתי לך את המראה. ואז אמרתי, נכון, נכון, ואז הוא קלט רגע, הוא הראה לו את המראה. עכשיו, בגלל שהוא לא חשב על זה קודם, הוא חשב שגם אני לא חשבתי על זה קודם. אז הוא אומר, אתה יודע, בגלל שאמרת, אני הבנתי, שאני הבנתי. אבל זה בגלל שהוא לא הבין את זה קודם. רק לא ידעת שאני ידעתי שאתה הולך להסביר לו את מה שאתה הדבר כלום. אם יש לך שכל, אז אתה לא יודע שאתה להשתקיט את זה. טוב, הלאה. יפה. יפה, יפה, הנה, התחלת להשתתף על זה. תאמן, אני מתאמן. בסדר, יפה, יפה, הנה, קיבלת שכל. אלוף הארץ בא מתאמן. מי לנו לטעות, אה? הביא, הביא את ההיפוך, אבל עוד היפוך. כן. כן, מה אתה רוצה? אני עניתי תשובה, תקשיבו, אני שאלתי את עצמי מה אני רוצה. תקשיב, אני קמתי בבוקר, אמרת אני רוצה להשיג משהו. מה אני רוצה? זה X. למה אני רוצה? אני רוצה את זה יותר טוב, רוצה יותר טוב, רוצה יותר טוב, כדי להגיד אני רוצה יותר טוב, מה אני רוצה? מה אני רוצה, מה אני רוצה? אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי, תרגיש טוב, מי מונע ממך להרגיש טוב? שב, תרגיש טוב. אמרתי לעצמי, אם אתה רוצה להרגיש טוב, שבתי על הכיסא, אמרת, אני רוצה להרגיש טוב, בלי סיבה, ככה, בכיסא פה, לא רוצה לקום. מה, אני חייב לקום כדי להרגיש טוב, ואני לא יכול להרגיש טוב פה, צריך ללכת לשם. אז גיליתי שיש לי בראש משהו, שכל מה שקורה לי, אני תמיד חושב שיש בו חיסרון. אז אמרתי, אז אני לא יכול אף פעם להרגיש טוב, כי כל מה שקורה לי, אני מרגיש שיש בו חיסרון. ואז הבנתי שמה שאני רוצה, זה בעצם להיפטר. מזה שאני כל הזמן רואה חיסרון. מהצ'יפ הזה, כן. מזה שאני כל הזמן רואה חיסרון. ואז ניסיתי להבין למה אני כל הזמן רואה חיסרון. ואז ניסיתי... ואז גיליתי, הסיבה שאני כל הזמן רואה חיסרון, זה בגלל שבאמת בכל דבר יש חיסרון. אז הבנתי, שאו שאני ממשיך לסבול ושוכח את הרעיון שלי שאני יום אחד יהיה מאושר, או שאני מוצא דרך לא לראות את החיסרון למרות שהוא תמיד קיים. אז מה, זה תתעלם ממנו? איך אפשר להתעלם ממנו? לא. לא יודע, זה לא ידעתי. איך אני לא רואה את החיסרון? ואז פתחתי את הספר. ספר? תסביר לו, תסביר לו, תסביר לו. ואז פתחתי את הספר של רבי נחמן. קראתי. פתחתי את הספר של רבי נחמן, קראתי, פתאום נתקנתי בפסוק שאומר שלמות? שלמות? יש רק לשם יתברך. אתה רוצה שלמות? לא רוצה שום חיסרון? תחבר אליו. לא תחבר אליו. לא כתוב את זה. תהיהו. שלמות יש רק לאלוהים, ובלעדיו הכל חסרים. תקשיב, אתה רוצה שלמות, נכון? אתה חייב להיות אלוהים. ומי שנכלל בו יש לו שלמות, אבל אם תיכלל בו, אם איכשהו תהיה הוא, תהיה לך שלמות.
ואיך תיכלל בו? אז כתוב על ידי הדעת. אם תדע מה זה אלוהים, אתה תהיה אלוהים, ואז יהיה לך את השלמות של אלוהים. ואז הוא מסביר למטה על הדבר ויפורו, על ההפכים, הוא מסביר את כל הסיפור. הבנת? ואז הבנתי מה אני מחפש. בדיוק. עד שנפל לי הסימון מה אני מחפש לקח הזמן. תבין, עד שהבנתי מה אני מחפש בכלל. איך למצוא? מה היה כתוב? שאיך מוצאים? על ידי? זה עוד דבר ויפורו. לא, ואיך מוצאים את זה? הבנת. לא. עכשיו אני אמחיש לך איך מוצאים שלמות. רוצה לדעת איך מוצאים שלמות? תסתכל. תביא לי בבקשה מים. מים. ריק, הכוס, תביא מים. תביא לך דף, אתה בקוש קטן. תביא בבקשה מים. ראית? ככה מוצאים שלמות. השלמות שלך נראה ככה. אתה פשוט צריך להגיד, יש לי חיסרון, אני לא רוצה את מה שיש. ואז אתה תפגוש בתור התחלה מישהו שלא יבין מה אתה רוצה, תחשוב שאתה עובד עליו, אז תגיד, אני רוצה מים, אני צמא. אז ילכו ויביאו לך מים. מדהים. דם תשובה. לא. מה למדת? הכי פשוט. תודה שתיהן לך. תגיד, אני רוצה ותקבל. אוקיי, אז אין לי מה אני רוצה. אה? אין לי מה אני רוצה. מה אין לך? תתרכז, תתרכז, תתרכז. שהכוס הייתה ריקה, ראיתי שהיא ריקה, היה לי ברור מה אני רוצה, ביקשתי מה אני רוצה, קיבלתי. נכון? אתה אומר, אין לי שלמות. מה אין לך שלמות? איפה היא? מי זאת? מה זאת? מה אתה רוצה בכלל? אתה באמת רואה שאין לך שלמות? אתה באמת חווה את החיסרון? אתה אין לי שלמות. לא, אני חווה כן. חווה כן. מה אתה חווה? חווה כל הזמן שאני לא מסופק. ומה אתה רוצה? זה הבנו. מה אתה רוצה? לא יודע למה דווקא עכשיו, לא, לא, זה לא עולה בראש. להיות כל הזמן מסופק. להיות בשקט, להיות בשלווה. חברים, אני מסביר לכם עוד פעם. תבינו, זה תמיד עובד אותו דבר. פשוט תגדיר מה אתה רוצה. בדיוק. לא בערך, לא בדיוק מה אתה רוצה. בדיוק. אז מה, תקבל אותו? כן. בדיוק. אני רוצה לחוות את החוויה שחווית. אליעד? ואם את אומרת, שמעתי, למה לא? מתעלם. ואם את אומרת, אני רוצה משהו ואת מגדירה אותו בדיוק ולא קיבלת אותו, מסקנה, לא הגדרת אותו בדיוק. תגדירי יותר טוב מה את רוצה, ואם תגדירי בדיוק מה את רוצה, תקבלי אותו. אני צריכה להגיד לעצמי? עצמך. כמו שאתה אומר. מי צריך לקבל את זה בסוף? אני. אז את צריכה להגדיר לעצמך. זאת אומרת, אם הגדרת... את זה, זו השאלה. לא צריך לספק את זה, זה קיים. אתה לא ביקשת ממנו כוסף. לא צריך לספק את זה. זה קיים. תגדירי, תקבלי. אם נגיד לא היה מביא לי את המים, ולא היה מים, הייתי מגדיר לעצמי בדיוק מה אני רוצה. אני רוצה את המים? לא, אני רוצה משהו אחר. מה אתה רוצה? את זה ואת זה. למה אתה רוצה את זה ואת זה? מה אתה בדיוק רוצה? ואז הייתי מקבל את היותר טוב מהמים. עובד קסם, קסם, קסם. לא, בסוד אמרו תרצה תקבל. אני אמרתי, לא, אתה לא צריך לרצות, אתה לא צריך לקבל. זה קיים, תגיד מה אתה רוצה, אם תבין מה אתה רוצה, קיבלת. אבל אז אתה אומר שלא, בזה תראה חיסרון. לא. אם אתה תרגיד בדיוק מה אתה רוצה, תמיד תקבל אותו. אם אתה תצטרך להגדיר מה אתה רוצה, אתה בסוף תגיע לכלום, ואז תראה שהוא כבר קיים. ספוטרי. מה? פה הקאץ', כי... לא, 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 זה לא קאץ', זה לא קאץ'. אני מגדירה מה אני רוצה, אני לא באמת רוצה את מה שאני מגדירה, כי אני מגדירה פחות יותר מה... בסוף, מה אני באמת רוצה? וואלה, לא רוצה כלום. אז הנה, יש לך. זהו. אתה מגדיר את כל הנקודות, לא שאתה לי שום מקום להפתעה אפילו אתה. אתה רוצה להתאמץ? גם עכשיו זה לא עזר לך. לא, אתה כאילו, אני כאילו זה זה. אתה רוצה הפתעה? ההפתעה תראה שתחווה את זה בפועל. כן, מה קורה? מה אתה רוצה? לא יודע איפה. לא, אני לא יודע. לא יודע איפה. אתה לא אוהבים. אתה מרוצה מהכל? זהו. אני כרגע לא מרוצה מזה שאני לא מצליח למצוא, לתת לך הגדרה. אז אתה יודע מה אתה רוצה. אז למצוא את מה אתה רוצה. אז אתה יודע מה אתה רוצה. אוקיי. מה אתה רוצה? למצוא מה אני רוצה. למה אתה רוצה למצוא מה? אולי אתה לא רוצה בכלל? מה דעתך לא? בסדר.
זה נראה לא הגיוני, מה, אני לא רוצה כלום? מה, הכל בסדר? אין מצב, חייב להיות שצריך להרוס משהו, אי אפשר בלי לדעתי, אי אפשר סתם לשבת, מה, אני סתם אני אכיר? בטוח שאני רוצה משהו. מה אתה אומר? אולי אתה לא רוצה כלום בכלל? אז למה אני מרגיש שאני כן רוצה כל הזמן? למה התחושה הזאת כל הזמן שאני... הפרעה נפשית. אוקיי, אז אני רוצה להיפטר מהפרעה נפשית. למה לך? לא נראית לי הפרעה טובה ותורמת. אבל מה אכפת לך? אתה לא רוצה כלום, לא? לא, לא אומר שאני לא רוצה כלום. אני יודע שאני רוצה משהו... מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? רגע, רגע, רגע. אתה יודע שאתה רוצה משהו? איך אתה יודע שאתה רוצה משהו? מרגיש. תקל, אני יודע שאני רוצה משהו, ובעצם אני יודע שאני קיים. כי רוצה שווה חסר, שווה אני, שווה קיים. כשהוא אומר אני יודע שאני רוצה משהו, הוא בעצם אומר אני יודע שאני קיים. וכשאני אומר לו איך אתה יודע שאתה רוצה משהו, אני בעצם מטיל ספק באיך אתה יודע שאתה קיים. לשאול אותו איך אתה יודע שאתה רוצה משהו, מה התשובה תהיה? כי זה מה שאני מרגיש. אבל כשאני אומר לו איך אתה יודע שאתה רוצה משהו, כי אם אני שואל אותו מי אמר שאתה קיים, זה מה שאני מרגיש. כשאני שואל אותו איך אתה יודע שאתה רוצה משהו, זה בעצם לשאול אותו איך אתה יודע שאתה קיים. אז הוא יגיד, כן, אני מרגיש. ואז אני אגיד לו, מי אמר שמה שאתה מרגיש זה נכון? אז הוא יגיד, אבל זה מה שאני מרגיש, שמי אמר זה נכון? זה בעצם לשאול אותו מי אמר שאתה קיים. הוא יגיד, וואלה, לא יודע. אז אתה גם לא רוצה. באתי להגיד שלהגיד, אני יודע שאני רוצה משהו, זה בעצם להגיד, אני יודע שאני קיים. אוקיי, אז כן, מה קורה אצלך? בלבול. בלבול. 100%? מה? 100%? 100% אתה לא יודע שום דבר? עכשיו זורקים עליך אבנים, אתה בורח? לא יודע. מה? לא יודע. תנסה. עכשיו יבוא יטוש, יעקוץ אותך, אתה קם? או שכן, או שלא, אני לא יודע. למה כן? איזה סיבה יכולה להיות שכן? לקום, לא אני לקום, אם יעקוץ אותי, יטוש. למה אתה עונה לי עכשיו? מה? משהו מציק לך? כן. מה מציק לך? שאני לא מבין, שאני לא מצליח להגיע להבנה הזאת. איזה הבנה? אנחנו מדברים עליה פה כל הזמן. לא, אני לא מדבר עליה, אני מנסה להבין מה שאתה רוצה להבין. כשאתה אומר שאנחנו מדברים עליה, זה אומר שלא הבנת. מה אנחנו מדברים עליה? מה? שם, בדיוק, איך קוראים? מה מדברים עליה? לא, תגיד בדיוק. זאת העבודה בת המלך? זאת העבודה שלנו? זאת העבודה? איך זה קשור? בת המלך, עבודה בת המלך. כן, אבל איך זה קשור? קשור, אני רואה את הקשר. הכל קשור. גם האיש שרוצה לא להפסיק להשן, זה קשור גם לעבודת בת המלך. כי הבת המלך שלה זה להפסיק להשן. לא, אבל כן, נכון, גם. אבל אותו דבר. לא, אבל פה זה כאילו בן אדם חפש, ואת פתאום שלנו. הוא לא מקבל את התחושת הקיום מזה שהוא זובל? תקשיב, אני אסביר לך משהו פשוט. כל זמן שיש לך שכל, שכל פירושו שאתה יודע להבדיל בין מה שיש למה שאין. זה נקרא שכל. אם אתה נכנס הביתה ואתה מבדיל בין הקורסה לפיל, אז יש לך שכל. אם אתה עומד ברחוב ואתה מבדיל פה אני, פה הוא. זה נקרא שיש לך שכל. אם אתה מבדיל בין מה שיש למה שאין, זה נקרא שיש לך שכל. אבל אם אתה מבדיל בין מה שיש למה שאין, אתה תמיד תראה משהו שאין, לא רק חיסרון. אז בכל דבר שתסתכל, אתה תמיד תראה גם מה שיש וגם מה שאין. ולכן אתה תמיד תראה גם חיסרון. ואתה תמיד כמוך, תמיד תמשיך לחפש את מה שיש שם, אז שתגיע למה שיש שם. אתה תראה את החיסרון ותגיד אני רוצה את מה שיש שם. בסדר, אז את זה אני כבר מבין את ה... יש רק דרך אחת לצאת מהלופ. אוקיי. להפסיק להשתמש בשכל. מה זה אומר להפסיק להשתמש בשכל? זה אומר לא להבדיל בין מה שיש למה שאין. תבין מה זה אומר בכלל? אני לא מבין, זה בדיוק העניין. מה אתה לא מבין? לא מבין, איך אפשר להגיע ממצב, איך אפשר להגיע עכשיו? תעצור, למה? אתה לא מבין איך אפשר להגיע, או שאתה לא מבין מה זה. זה שני דברים שונים, אתה חייב להתרכז, אתה צריך ריכוז. שלב ראשון, ריכוז. אתה צריך להבדיל במה שיש למה שאין. מה אתה לא מבין, איך להגיע לזה, או מה זה? גם מה זה אני לא מבין.
אז הנה, הסבר לך מה זה. לא, ב... לא, לא במילים. אתה מבין מה ההשלכות של זה בכלל? אתה מבין מה אתה מאבד פה אם אתה לא מבדיל בין יש להם? אתה מבין מה אתה הולך לאבד? בוא תגיד לי, איך שורים, וכדאי לאבד את זה. נכון. אם אתה לא תבדיל בין מה שיש לך למה שאין לך, מה יקרה? במכה אחת תאבד את כל מה? שש. את מה תרוויח? מה שאין לי. דרך אגב, את מה תרוויח? את זה שתאבד את הצרות שיש לך. גם כן, אתה מה שיש לך ואתה לא רוצה, אין. מה שאין לך ואתה רוצה, יש. אבל מה שיש לך ואתה רוצה, אין. מה שאין לך ואתה רוצה שלא יהיה, יש. אבל אתה יותר לא מבדיל בין יש לאין. מה אוקיי? בסדר. מה בסדר? נכון, מסכים. בשביל מה לך? מה זה ייתן לך? כבר אני בצד השני, ועד עכשיו זה לא נותן לי מה שאתה רוצה. ומה זה ייתן לך? אבל זה לא ייתן לך כלום. אבל אם תקבל את מה שאני נותן, זה לא ייתן לך שום דבר. זה ייקח ממני מה שאני לא רוצה, אני לא אגיד את זה. תראה, אם אני אתן לך הכל, אתה לא תדע שיש לך, יש לך הכל. כדי להגיד יש לי, אתה צריך שלא יהיה לך משהו. אז אם אני אתן לך הכל, אז אתה לא תדע יותר שיש לך. אז מה זה נתן לך? גם וגם. לא? נתן לך כלום. לא, אבל... זה לא רק הכל. לא, לא, זה רק הכל. כן, כן, רק הכל. מה? את אומרת שלא, אני אומר שכן, מה נעשה? אני אומר לך. כי את יודעת למה את לא מקבלת? כי את אומרת, אני לא רוצה רק כלום. אני חייבת שיהיה גם משהו. לא, אבל את... כשתרצי רק כלום... וגם וגם. כשתרצי רק כלום... ניתן לך גם משהו נוסף. אבל את מבחינתך צריכה לרצות רק כלום. כי את תמיד אומרת, אבל מה זה ייתן לי? כן, זה ייתן לי, כי זה לא רק כלום, זה גם משהו. את לא מוכנה לוותר על הרצון למשהו. לא רוצה כלום, ושלא ייתן לי כלום. עכשיו אפשר לתת לך מה? זה בדיוק הפוך. כשבאמת תוותרי, אז תקבלי. לא תפסתי את זה בזמן, יאללה. לא, כי היא מבינה שזה לוותר. אומרת, לא, אני לא באמת צריכה לוותר. הייתי במצב כזה, את לא הייתי מפוקס. היית? גם עכשיו אתה לא מפוקס. כי אם היית מבין את זה עכשיו, לא אכפת לך מה הקודם. זה גם נכון. היא, שאלתי אותו מה זה ייתן לך, אז היא אומרת, אז זה לא ייתן לך כלום. אומרת, לא, מה פתאום? אבל עדיין, אבל זה לא רק כלום. זה דבר ביפוחו, זה גם משהו. אמרתי, לא, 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 זה רק כלום. הסיבה שלא מצליחה להגיע לסוף, כי היא לא מוכנה לוותר, אומרת, לא, אני חייבת בסוף להשיג איזה תועלת. אין מצב שאני סתם בלי שום סיבה. אין מצב שאני סתם מסתכל על הקיר. מה פתאום? אני חייבת להשיג תועלת. כלום. בלי תועלת. אבל כלום זה לא, זה גם לא רע וגם לא טוב. טוב, אני שאלת יודע אם הוא רוצה את זה, זה הכל. תראה, כל מה שאני מדבר, אז אני מדבר. אני מחדד משהו, זה לא בכך שאני חושב ככה, יכול להיות שאני חושב שכלום זה הכי טוב בעולם. אבל זה לא משנה, אני מדבר בפרספקטיבה שלו. פרספקטיבה שלו, הוא מהצד שלו, אני מתחקר אותו, אני עושה לו את התחקורים. אז ייתן לך מה אתה רוצה, אתה באמת רוצה, לא רוצה, בודק אותו. יכול להיות שאני חושב שכלום זה אחרי סוף הדרך. אבל הוא מהצד שלו צריך לדעת מה הוא רוצה. באתי בעצם לומר, שאתה אמרת כלום זה לא טוב ולא רע, אני לא בהכרח מסכים איתך. אבל מהצד שלו הוא צריך לדעת מה הוא רוצה. טוב, מה אתה רוצה? בוא לא יודע. אתה לא רוצה שום דבר? רגע, אתה רוצה משהו? אני רוצה שקט בראש, זה מה שאני רוצה. אתה רוצה משהו? אמרתי לך. שקט בראש? שקט, לא לחשוב יותר, לא... אוקיי, אתה, אם אתה מבין שלרצות שקט בראש, פירושו, או לא להיות קיים, או להיות קיים ולוותר על זה שאתה רוצה שקט בראש. אתה יודע מה עושה לך הכי הרבה כאב ראש? הכי הרבה. המחשבה שאומרת אני רוצה שקט בראש. אוקיי. היא עושה לך כאב ראש יותר מכל דבר אחר. אתה מוכן לוותר עליה? כן. Okay. על מה אתה מוותר? המחשבה שאני רוצה שקט בראש. ואיזה מחשבה אתה מוכן להכיל?
שיש לי שקט בראש. לא. אתה מוותר, אני רוצה שקט בראש, ואין לך שקט בראש. אז מה אתה צריך להגיד? אני רוצה שלא יהיה לי שקט בראש. אני מוכן שלי רעש בראש. זה ההיפוך המוכן יותר. שני היפוכים. אחד, לא אכפת לי שיש לי, לא אכפת לי שאין לי שקט בראש. שתיים, אני רוצה אפילו שיהיה רעש בראש. אוקיי. מה אתה אומר? מה? זה כמו ההיפוכים של בעיה. ברור. אבל זה רק כמו. זה מה שאני מוכן להגיד, זה גם אותי מזובד. אני מוכן להגיד ולראות אם זה עובד. תגיד עכשיו. תגיד עוד פעם. שאלה יותר טוב. כן, זה כל כך טוב שלכן באת לפה. או שבאת לפה כדי לקדם את השיטה שלך. תעביר לך את המיר. נכון? תראה, אני עד היום תמיד שניסו לשכנע אותי במשהו, תמיד בסוף נתקעו, שאמרו לי, תראה, אתה לא סובל מספיק. אני אומר, בשביל מה אני צריך? הוא אומר, טוב, טוב, תראו אותך, עליך אי אפשר לעבוד, כי אתה לא סובל. מישהו מנסה למכור לי את השיטה שלו, אז הוא אומר לי, כן, אבל יהיה לך ככה, ויהיה לך ככה, אני אומר, אבל בשביל מה אני צריך? ועזוב, זה אי אפשר למכור לו שום דבר, הוא טוב לו איכשהו. מבין, אז אני יכול למכור לך את השיטה שלי. אתה יודע מה, אתה לא צריך בכלל שאני אדבר, אתה כבר יודע שאני אומר... אני צריך, אני צריך שאתה דבר. אני צריך, אני צריך שאתה דבר, אני צריך שאתה דבר. ככה, סיבות אישיות. כן, מה קורה אצלך שם? שם מקדם. אני מוכן להגיד מה שאמרת, אני לא רוצה לדבר. אז הנה, תגיד. תזכיר רק. הנה, מה אתה רוצה? אתה רוצה לצחוק. אני מוכן שיהיה לי רק בראש. כן. והשני, אני מוכן לבטר על המחשבה? לא, אחד אני מוכן ואחד אני רוצה. תראה, יש אני לא רוצה רעש בראש. יש אני רוצה רעש בראש. ויש אני מוכן שיהיה רעש בראש. אתה נאחז במחשבה שאומרת, אני לא רוצה רעש בראש. אז עכשיו אתה צריך להגיד... אני רוצה רעש בראש, ואני מוכן שיהיה רעש בראש. אני רוצה רעש בראש, ואני מוכן שיהיה רעש בראש. אוקיי, מה השאלה? מה השאלה? יפה, יאללה, נמשיך פעם.